זה לא חשוב מאיזה כדור אתה נופל. זה בדיוק כמו שלא חשוב התרנגולת אם צולים אותה על שיפוד או בתוך תנור. העיקר שתהיה טעימה. זה בדיוק כמו שלא חשוב לחייל אם הוא מקבל לארוחת ערב גליעות דואר או קופסת גפורים. העיקר שישאר רעב. אני מבין רבותיי שאין לכם ברירה אלא להוציא אותי להורג. אני יכול להגיד לכם, הלכתי לחזית בגלל כלב, המשכתי לבית סוהר בגלל זבובים, לכן מוכרחים להוציא אותי להורג בגלל מדים. אני יכול להגיד לכם רבותיי שיש קשר חזק מאוד בין סוג הכדור שהורג אתכם לבין סוג המדים שאתם לובשים. אם אתה לובש מדים מתוצרת אוסטריה, עליך ליפול מכדור רוסי. אם אתה לובש מדים מתוצרת רוסיה, חובה עליך ליפול מכדור אוסטרי. אבל אני יכול להגיד לכם רבותיי שאת הנעליים אני לא החלפתי, ואני הולך למות בנעלי הקיסר. זהו, גמרתי. כל הבני אדם אותו דבר. אוקיי, אתה משחק גם, אתה צריך גם משחק ערבי וזה, ופה היינו קטע שהשפלה לפעמים וזה במחסום ודברים ועניינים. בין כל הנשק הזה, זה ישר הופך את כל ההוויה שלך, את כל מה שקורה, את חיינו, הופך למשהו טרגי, למשהו כבד כזה, אנשים פתאום לא אותם אנשים, פתאום חוקים, פתאום הכל מסוכן, אל תשחק עם זה, אל תשחק עם זה. לא יודע, אני מה לי עושה ג'אגלינג עם הרובים. הגיע הזקן בלילה תימהוני לגמרי, על טרקטור שלא נוסע ולא מתניע לו באמצע המחסום, אז היה יותר כיף לעשות צחוקים, אתה מבין? دور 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 יש לך, אין את הטלפון? والله אין לך טלפון. אין לו מכן. במכפר עזון. انت من عزون؟ كاتس בסדר, נעצור פה רכב, אם יש לו כבלים, נבדוק את הרכב, יתניע אותו, וייסע. אני אגיד לך, אני נסחף למציאות הזאת, אין מה לעשות. זה מה שאני אומר, שאנשים נסחפים. אוקיי, אבל אין לי בעיה להסחף למציאות. כי זה המציאות, אני לא אלך נגדה. אני לא איזה טרומפלדור, ואני לא זה, ואני לא הולך להגן פה עכשיו על העם. זה המציאות, אני לא אשנה אותה לבד. כבלים, בוא אומר? אין לי כבלים. תפעיל וישר רגע. וישר רגע. ايش ضحكت وقتها يبقى ماما مسموره نيجي البيارات الخضراء اه والله فيش بس بديل لا تفلت بالشكل. لا سهل ليه طبعا مطولة ها كانوا بندورة הוא נפל לי על היד החמה, אין מה לעשות. זה מה שקרה. הוא בא, היה מצב רוח טוב, אז הרסנו על הדרך גם קצת צחוקים. זה פשוט מה קרה. אם לחשוב אחרי, גם אני אגיד לך עוד משהו, אתה לא חושב ככה רחוק באותו השנייה. כשאתה נמצא במדים, אתה לא חושב ישר, רגע, איך הוא מרגיש, ואולי אני צריך להיות יותר אנושי, ויותר זה, ויותר פה, ויותר שם. ברגע שאתה לובש מדים, נהיה לך מין כזה, הראש שלך מקבל סוויץ' קטן, ואתה נהפך בשנייה לחייל. לא, לא, לא. יאללה. אז כן עושים צחוקים, אבל בסוף מי עזר לתקן את הטרקטור? הערבים שלו לא היה לו אפילו פלאפון להגיד למי לעזור. לבד בחיים לא מצליח. דחפנו לו כולנו את הטרקטור, היה מסריח שלו. אז מגיע לנו קצת ליהנות מזה, אז עושים צחוקים. لك مين هون سجل هاي التواريخ هاي؟ مين؟ مين هن؟ المكتب هذا الخط اللي هون نفس الخط اللي هون؟ المكتب في بدية بكتبوا يوم الاصدار تبعهم انت هون لازم الهوية كنت صرت ماخذها يعني ما هذا هو بقول لك انا مروح اجيبها صار سلفيتها بدي اروح اجيبها يعني انا ברגע שנכנסת למדים זה משפיע עליך איכשהו. אתה חוזר טיפה לראש של הילדותיות, בסדר? אני מוריד את כל מה שאמרתי מקודם.
אתה כן נכנס לראש צבאי קצת, ויש את השטיקים של הצבא, ואתה פה ואתה שם, ואתה קצת... אתה חייב להראות נוכחות, ואתה חייב לעשות קצת שריר, בשביל להראות. אבל הכל בסוף, מבחינתי לפחות היה הפעם, בתור משחק נטו, לא משהו רציני שיכול להתגלגל לדברים. אתה מדבר על הקטע שהאם יבוא לך מחבל או משהו כזה, אני לא מדבר. אתה מדבר על נטו, אנשים מול אנשים? בן אדם על בן אדם. שמע, אני אישית לא סובל אותם, כן? يعني خلي اضل وراك معي بكره تجيب الهويه لهون بدك تخليه انتم ماخذينهن بلا تواريخ وانتم عم تسجلوا تواريخ عليهن תלך לאוטו, داني לא, מה הקשר? مين سجل التواريخ عليها؟ تاريخ نحطه مين حط التاريخ عليها؟ لا والله لا والله بقول عنه هذا مش خطهم ولا خط مين؟ هذا خطك تقول لي لو تختار زي بزي אני אגיד לך את האמת, אני הגעתי למילואים האלה באמת גם בראש ליברלי לגמרי, כזה של גם הם אנשים, תן לכל אחד את הזכויות שלך, אבל מהרגע שנכנסתי שם דפקו לי לראש, כל הזמן תיזהר, כולם פה מחבלים, כולם פה היה, איך קוראים לקצין המשוגע הזה? ברק קרניאל. יפה, ברק קרניאל, שכל הזמן אמר לנו שכל אחד מחבל, ועל הזקן הזה בטוח היה פושט עליו, בודק לו גם את הצמיגים של הטרקטורים צריך. אז אותי לפעמים מצחיק כל העניין הזה, כל העסק הזה, ולפי דעתי דווקא, לפעמים גם אותם זה משחרר. هذا هو بقول لك انا مروح اجي اروح اجيبها انزل فيها. بدي اروح اجيبها يعني انا بكره طالع بكره السبت طالع اجيبها وارجع.